אנחנו עומדים כמה ימים לפני חול המועד, ונראה כמה דינים למעשה שנגע בימים אלו. דבר ראשון, צריכים לדעת שהתכליס של חול המועד, המשנה ברורה מביא את זה בסימטוף קופלמד, הוא מביא את הירושלמי, שהירושלמי אומר שהיסוד של חול המועד הוא כדי שיהיו יגעים אויכלים בשויסים ויגעים בתוירה. ולכן חזל אסרו, זה העניין, המסר שבחול המועד שעושה במלוכה, כדי בן אדם יש לו זמן מיותר ללמוד. הוא מביא בהמשך את הקולבוי, שיסוד שכבון עשה השם יסבורך בנסין עשה מועד, הולך על חול המועד, הויסו כדי לדובק בירעוסוי והבוסוי ולעסוי בסוירוסוי התמימו, לא שנה קולבוי. ולכן באמת זה כאילו שהשם שרואים בכל פינה ופינה, תמיד בחול המועד, הבוטים ידרושס, הם מלאים, יושבים ולומדים, יש מקומות שיש שיעורים, ובאמת זה קידוש השם, וזה התכלס של החול המועד. ואחרי החול המועד בן אדם יוצא מחוזק, שהוא לוקח משהו איתו, לא רק את הקני דלך בפסח, או את הנוי סוקי בסוקס, הוא לקח משהו מהחול המועד, לקח את החלק הרוחני. אז נראה כמה דינים מה שנוגע בימים אלו. דבר ראשון, בחול המועד אנחנו אומלום במייריף ובשחריס ובמנחה מתפללים תפילה של חול, אבל מוסיפים שם יעלה ויובוי. ביעלה ויובוי זה מעקב בכל השלוש תפילס. לא כמו ראש חודש, אנחנו יודעים שרק בשחריס ומנחה זה מעקב, אבל מה יריב לו? ושם הטעם הוא בגלל אי מקד של עשר חודש בלילה, קידוש בייסדין רק היה ביום, אבל בחול המועד שלנו, בין חול המועד פסח, בין חול המועד סוכס, לא שייך הטעם הזה, ולכן זה יעלה ויובוי מעקב בכל השולש שפילס. אם בטעות בן אדם טעה במאירי ושחריס או מנחה והתפלל תפילס יום טוב במקום תפילס חול, בדיעבד זה לא יצא, כן, זה לא, זה חייב על שמונה עשרה ברוכס, הוא לא יצא אם הוא התפלל שמונה עשרה של יום טוב, חייב מאירי ושחריס ומנחה, חייב להיות שמונה עשרה של חול עם יעלה ויובוי. במויצי יום טף, מיום טף לחול המועד, מיום טף לחול המועד, אנחנו מבורכים במבדיל בין קודש לחול. לחול מה קורה כמו כל מויצי שבס, כל מויצי שבס, כן? למה שסוף כל סוף זה חול? מה קורה בן אדם במוצאי שבס לחול המועד בטעות? הוא אמר מבדיל בין קודש לקודש, כמו למה הוא, למה הוא בירך ככה? זה נראה כמו במוצאי שבס, אם מוצאי שבס זה יום טוב, אז אנחנו מברכים בין קודש לקודש. חול המועד גם כן בן אדם מרגיש הליג קודש דיק, מה אתם בדיעבד אם הוא בירך בין קודש לקודש? אמר בעל שבט הלוי זצ"ל, היות שמצאנו גם כן שחול המועד יקרא קודש, ולכן בדיעבד אם הוא בירך המבדיל בין קודש לקודש, הוא יצא. כתוב בשולחן ערוך בסימן טוב קכ"ט, חייב אדם ליאס שמח וטוב לב במועד, הוא ואשתו ובונוב וכל הנלווים, כל הנלווים. הוא קיצר בסמכים, הקטלים באגוזים,
נשים בבגדים ותכשיטים, כן? ובזמן נומה ביהלוכה, בזמן שביס המקדוש היה קיים, היו אוכלים בוסר שלומים, כן? עכשיו אי ביס המקדוש קיים, אין יועצים שמחה אלא ביין, אלא ביין, אלא ביין. אבל בוסר אין חייב, זה ביום טף. אומר המשנה ברורה שם, מביא הרמב״ם, שגם בחול המועד, הוא גם כן בכלל מועד לגבי שמחה. יש גם מצווה שמחה בחול המועד, ולכן מובא בשם הגאון רב אלישיב, מורן הגאון רב אלישיב זצ"ל, שיש עניין כל יום של חול המועד גם כן לשתות יין. כמו שביום טף אומר המשנה ברורה, איכה חייב היום זה יין, יש גם כן עניין בחול המועד לשתות יין, רביס יין, והוסיף הגאון רב אלישיב, יכול להיות שמולי לוגמוב גם כן מספיק. האם יש חיוב לאכול פס בחול המועד, לחם או חלה? אומר המשנה ברורה בתוף קוף למד צבקות נא', שחייבים לכבד חול המועד במייכל ובמשתה וכסוס נקיה, שלא ינהגו בהם מנהג חול. אז כתוב באחרונים שהוא לא חייב לאכול דווקא פס, שכך מבואה בשולחן אור סמלקוף פייחס, הוא לא חייב דווקא פס, העיקר הוא שאסור לעצום, שמחה, אסור לעצום, אבל לא חייב דווקא פס, ולכן נפקמינה, מה קורה בן אדם שכח יאללה ויובוי בביק סמוס בכל המועד? אם היה חייב פס, אז כמו ביום טף זה מעקב, וגם חול המועד היה מעקב. אבל היות שאין חייב פס, רק עשו לעצום, ולכן כתוב שזה לא מעקב, ובכל זו יסלח התחילה, אומר המשתבור, יש מצווה לקבוע סודס על הפס, גם בלילה וגם ביום. לך התחילה, שאיקה בלמה, שאיקה החילה הוא לחם. האם אפשר לעשות סודס אירסים בחול המועד? מותר לעשות סודס? יש שולחן ערוך בתוף קוף ממבוב, שאין נויסים נושים במועד, אבל הוא מותר לארס, ובלבד שלא יעשה סודס אירסים. איר לא לעשות סודס אירסים, למה? זאת אומרת, אם זה מרקחס, אם זה לא ממש סודה, כתוב שם, בוודאי מותר, או היות שזה לא סודה, או אומר שהציין, אם עושה סודה, אבל לא בשעס התנועם, שתם, לכבוד אירוע בבית הוא עושה, לא בשעס סיבס התנועם, גם זה מותר לעשות בכל המועד. סודה סיום מצווה, במצווה חלוקס הבייס, אומר השולחן ערוך גם כן שם, טוב קוף ממבוב, שמוצא לסויס ברגל סודס פרסמילה, וכן סודס פידין לבן, ואומר המשנה ברורה, בין בזמנון ובין שלוי בזמנון. למה? תלחשיב השמחה אל סודס ניסוין ואירוסין בלבוד. זאת אומרת, סודס ניסו ואירוסין זה שמחה יסירה, ובגדע אין מערבן שמחה בשמחה. אבל שעה סודס מצווה אפשר לעשות, וכך נוהגו הרבה גדוי לתוירה שהיו עושים סודס במצווה גם בחול המועד, כן? בפרט במגן אברהם כתוב שסימחס במצווה כיום שנכנס לחופה, הוא מכוון לגבי חייב סודה, אבל לגבי שמחה אין בזה בעיה. ובכף החיים שם גם כתוב שסודס חנוכס הבית גם כן מותר לעשות. זה לגבי שמחה בחול המועד. מה קורה לגבי מלוכה בחול המועד? כתוב ברמב״ם, פרש הלכס יום טף, שישו יומים טויבים יש בשונו, ועוסרון בסיאס מלוכה, כן? או בסוף, הוא כותב, פסח, סוכס, או, שרק מלכס איכל נפש, וכתוב בשולחן ערוך, גם כן, כל מלאכס אסור בשבת אסור ביום טף, אוכל נפש מותר,
או מכשיר אוכל נפש, זה ביום טף. חל המועד, גם כן. אוכל נפש מותר, ומכשיר אוכל נפש, שלא יהיה אפשר לעשות איסור בשמאל, גם בזה. אז נתחיל לאט לאט. האם מותר לחבס בגדים? התשובה הוא, אומנום, שזה מלוך לצורך יום טף, מלוך לצורך יום טף מותר, אבל פה יש תקונה מיוחדת ששלו יקונס מנובל במויד. שאם בנעים היו מתירים לחבס בגודים, היו משאירים את זה לכל המויד. ולכן אסור בכל המויד לחבס בגדים, אפילו על ידי גוי, גם כן אסור. רק, מה קורה אם יש קטם? אם יש קטם, נעשה קטם, אז כתוב מובא בשם רמי שפיינשטיין זה צר, או בשם בר שבט הלוי זה צר, אז זה מותר עם הקטם על הבגד, זה ודאי מותר בו, זה לא שייך את הגזירה, יש לו איקונס מנובל במויד, וזה מותר לעשות בכל המויד. או להבריש, מובא גם בשם מורן אגון רבל יאשב, להבריש ולנקות הכובע בכל המויד, גם כן אפשר, אפילו הנעליים לצורך המויד, גם כן מותר, זה לא נכנס בהגזירה, זה מותר לעשות בכל המויד. כמובן, יש היתר מיוחד בבגדי קטנים, בהיות שזה הדרך לסלח לך בטיט ובצויו, ממין מותר לחבס בכל המויד, בגדי קטנים שזה לצורך החג, לצורך החג, מותר לחבס את הבגודים. אבל, אומר בעל שבט הלוי, וגם רבינו ניסים קרלץ לצער, שאפילו כשמחפשים בגדים קטנים, רק לצייר אי אפשר סתם להכניס, נו, בייקח אני מחבס, אז אני אוסיף עוד דברים. רק מה שלצור קומותה, אבל שעה בגודים אסור. הגם שבשולחן אורך, מתיר אפילו לחבס מגבות, אבל כבר מובא שם בזמננו, המאה המשלבורה, שאין דרך, אנחנו לא מחפשים מגבות כל יום, ומילא מגבת אסור. לחבס מגבות סתם לצורך גדוי למשהו רק מה, אם הילדים צריכים את זה, אפשר לצורך הילדים, זה מותר. אם כבר מדברים על כביסה, הלוך המעניין, במשך חלמוית מתווסף כביסה, יש כאילו כבר רוצים למיין, יש לה רימה של כביסה, רוצה למיין את הכביסה כדי שאחרי חלמוית זה מוכן לכביסה כזה, לבן, צבוע, חם, קר, אם מותר לברר ולמיין את זה בחלמוית, התשובה לא, זה כבר מלכס בוירה. בוירה, ממיינים בגדים שלוי לצורך המועד. מלוכה, אתם שומעים רבו ישי, שמלוכה ביחל המועד, מלוכה שהוא לא לצורך המועד, מלוכה לצורך המועד, אז אסור. צריכים לדעת, תבל צוקתי, ואוילם אומרים, שמי שלא למד חול, מי שלא למד לחסכה למועד, הוא אומר, למה? מחתי זה שיעשו. אחרי שלומדים הלכס חלמוית, אז צריכים לדון על כל דבר, אומרים מחתי זה שמותר. צריכים לדעת שכל דבר חלמוית, כל דבר צריכים לדעת למה זה מותר, לאן זה נכנס. מותר או אסור. לגהץ בגדים, זה כתוב שגיהוץ מותר, אבל לא לעשות כפל חדש, לא לעשות כיפולים חדושים, זה אסור לעשות בכל המועד, אבל לגהץ בגדים רק ליישר, בזה, אין בזה בעיה לעשות בכל המועד. כל המלוכס שהם לצורך אכילה, מותר לעשות בכל המועד. למשל, לקצור, לטחון, לצוד, בסדר? אפילו בלי שינויים. לצורך אוכל נפש, מותר אפילו בלי שינויים. אבל,
רק מה שצורך לחילוסי במועד. לעשות בלוחס אלו לצורך אחרי יום טף, זה אסור לנו. והמוצא אפילו, אומר שולחן ערוך, בתוף קוף למד ג' סעיף א', ותוף קוף למד ז', משלבור מסביקות נון בייס, שדברים אלו מותר לצורך אוכל נפש, מותר לכתחילה, להשאיר מלוחס אלו, לעשות את זה בכל המועד. אבל לעשות את זה לצורך אחרי מועד, או אפילו לצורך שבס הבא, אם השבס לא צמוד, אם השבס הוא צמוד, יום טף, אז זה המשך. אבל אם זה שבס הבא, גם שזה כמו מקודש לקודש, אבל בכן, שלא יהיה לצורך המועד, לבשל, אפילו בישול, לבשל בכל המועד, לצורך אחרי יום טף עשו, ולא רק בישול אוכל נפש מותר, מותר אפילו מכשיר אוכל נפש, מכשיר אוכל נפש, דהיינו, לעשות, כתוב בשולחן ערוך, בסמטוף קוף מם, סיב זיין, לעשות תנור או קיריים, לתקן אותם, כדי לבשר, אפילו מייסה אומן, אם זה נשבע בכל המועד, אז מותר בכל המועד. אם היה אפשר לעשות את זה לפני, אם זה נשבע לפני כן, והיה ביודוי לעשות את זה, אז מכשירי אוכל נפש, שהיה אפשר לעשות בערב יום, בערב, לפני יום טוב אסור לעשות בכל המועד. אבל אם תנור או קיריים או דבר כזה נשבע בכל יום טוב ובכל המועד, מותר לתקן את זה. וכמו כן, כל תיקולי חשמל או מים או הגז שזה צויר בכלל אוכל נפש, מקרר, מיקסר, תנור אפייה, כל דברים אלו שנשבע ביום טוב ובכל המועד, ואני צריך את זה לצורך המועד, מותר אפילו על ידי אומן. מזגן שהתקלקל בכל המועד, זה גם כן, כמו שאמרנו, שמותר להעמיד, כתוב בסמטוף קופמם, שמותר להעמיד תנור בימי חורף, להסיק את הבית, הכל חולי בעצל צינו, או אם נשבע חלון, שגם כן זה קר, אומר חי אדם גם זה מותר. ואותו דבר גם כן, תיקון מזגן או מעברר, שזה בן אדם מצטער בלי זה, גם כן מובא בשם אגון רמי מורן אגון רמי פיינשטיין, שמותר לעשות התיקון בכל המועד, אם זה לצורך המועד. יש נידון, נשבר הברז במטבח. אז אני צריך את זה, אבל יש לי עוד ברז במקום אחר. האם מותר בחייו גם כן להתיר? אז יש בזה גם כן נידון. יש כאלה שסוברים, לא? היות שיש לך עצה שמה, ומילא, יש לך משהו אחר להשתמש בינתיים. אבל המייסה מובא בשם הגון, מורן הגון רבי אלישיב, שאפילו יש לו ברז, בביסוי במוקם אחר, או חשמל במקום אחר, מותר לתקן שיותר נוח שיהיה בתוך המטבח, גם זה מותר לתקן בכל המועד. כל מה שקשור לאוכל נפש. ליטול ציפורניים, לטיל הציפורניים, כתוב בשולחן ערוך שאסור ליטול ציפורניים בכל המועד, בין ציפורניים של יד, בין של רגליים, כן? למה? אי לחוירה, זה צורכי הגוף. צורכי הגוף, התשובה, אותו יסוד, זה ששלי קוניס למועד, מנובל במועד, הוא ישיר את זה לשם. הכתוב בשולחן ערוך, שאם בצמטוף קוף למד בייס, במשלבור שם, שאם הוא נטל את הציפורניים בערב יום טף, אז הוא יכול, ואם יש צורך, גם בכל המועד מותר, כמו ערב שבס או ערב יום טף אחרון, אז מותר לו. מה קורה לכתוב בכל המועד? המעיקה דינו, הכלל הוא שאסור לכתוב בכל המועד, כתוב אפילו להגיע אויס אחס בספר תורה גם כן עושה.
ואומר המשנה ברורה שאפילו באמצע הקריאה הוא הקריא את התורה והוא רק יכול לתקן משהו, איזה אות. לא, שיסגור את הספר תורה ויוציא זה תרחה. להוציא ספר תורה אחר, כסיבה, בכלל המועד, זה מייס אומן, אסור לכתוב. רק מה? במדינוסינו, המיניק להוקר בכסף שלנו, שהוא כסף משיטה, זה כסף פשוט, זה לא ינחשב מייס אומן, ומילא זה מותר, יש מוקם להחמיר, ויש כאלו שמחמירים, ושכותבים, הם משנים ובשינוי. לעשויס השור על יוי נעקום, כמו המשלבור כותב שם בסבקות למד ה', אז בחי גוונה, בחי גוונה, אז הוא יכול להקר. אבל ככה צריכים להיזהר בכסיב. רק מה? מי שכותב חידוש התורה, הוא לומד, זה משהו אחר. הוא יכול לכתוב חידוש התורה. למה? זה תורה רבו ישראל. זה דובר העובות, זה הפסד, זה הפסד גודל. דובר העובות, זה הפסד מותר. כידוע, בן אדם שכותב תורה, זה נשאר. יש כאילו כשלומדים, אם כותבים מה שלומדים, אז הלימוד הוא אחר. אז זה איכוס הלימוד הוא אחר. אז זה מיליונים. איכוס הלימוד זה מיליונים. ממילא מותר לכתוב. איזה קושה, יש לי איזה קושה שהוא שוכח, קושה, תירוץ, ודאי מותר לכתוב. רק מה? הוא הדין, אם למושל הוא צריך לכתוב צ'ק לשלם, הוא צריך עכשיו לכתוב אותו, אז גם כן, אז מותר לכתוב, עדיף כמובן, עדיף לתן כסף, להכין כסף מזומן מערב יום טוב, לצורך הקניות, כדי שלא יצטרך, לכתוב בכל המועד הצ'קים, או להוציא כסף מהבנק, כדי למנוע מהמויכה לכתוב אפילו בכופה. אם אני קונה בכופה, אז המויכה הוא מותר לו לכתוב, טוב העובות. אם אני יכול למנוע לו, תן, תשלם לו מיד למנוע, גם זה לך צריך. או מי שמוציא כסף מהבנק, גם כן מוטל, צריך המועד, או מהגון, מורן הגון רב אלישב, יש שני יפנים, אפשר להוציא כסף מהבנק עם פתק, שבאשר את זה, ואפשר גם כן ללחוץ כפתור, שיצא בלי פתק, אם אפשר בלי פתק, זה עדיף, למה? אז זה הדפסה, זה כסיבה, כל מה, זה היסוד, כל מה שאפשר למעט ממלוכה, אז זה בוודאי עדיף, לעשות כדי למעט מלוכה. אם אין לו ברירה, הוא חייב, אז הוא חייב. למושל, מה קורה? אחד בא לשאול שאלה. כל לילה הוא כותב חשבון הנפש. איזה צדיקים. הם מותר גם בכל המועד. מה התשובה? התשובה הוא, אין לך דובר עובד גודל מזה. זה מיליונים, חשבון הנפש, לנשומה, חיזוק ביראת שמיים, ועדיין מותר. אחד הולך לשיעור, בכל המועד, איזה שיעור יפה, רוצה לכתוב, ועדיין מותר, אם הוא לא כותב, הוא ישכח, או איזה שיחה, או שמע איזה וורט על היום טוב, הוא רוצה לכתוב את זה. מותר, זה דוב עובות, זה ועדיין מותר לכתוב. או, מה קורה, הוא מצא משהו, מוידו על השוב הסווידה. הרבה פעמים כידוע, אם הוא לא, הוא מצא משהו, אם הוא לא יכתוב מיד, אם הוא יחכה עד אחרי יום טוב, ודאי המעבד ישכח ולא יסתכל. בן אדם מאבד משהו, אז פשס מייס הוא מחפש, אחרי שבוע כבר לא יבוא לחפש. אז גם כן, זה נחשב דובר עובות, במילה מותר, כך אמר רבינו, ניסים קרא לזה צר, רק אם אפשר, אולי עדיף, כתוב, מובא בשם הסטייפלה, באוכס רבינו, חליבייס עומד קוף חופאי, שעדיף, יכול לכתוב את זה בשינוי, בין כך, זה כבר לא משנה, אז אפשר לכתוב, לעשות שינוי, בקסי ושמו.
יש כאלה ששואלים, רוצים, עושים עוגה, ועל העוגה כותבים קודיומטף או מזל טוב עם, עם קרם. אז זה גם קסיבה, קרם שבס ויומטף עשו, מה הם קוראים חול המויד? אז מובא בשם הגוין רב שלמה זלמן אויבך זה צהל שיש מוקם להוקל, לסוף קוצוף. זה אלה של קיומו, זה מייסה הידת, אלה של קיומו, יש מוקם להכיל, להכיל גם בזה. למכור או לקנות משהו לצורך המועד, גם כן, היות שזה לצורך המועד, אז ממילא מותר לעשות את זה, כל משהו לצורך המועד, לכס הידת ודאי מותר. האם מותר להרוג ג'וקים או יתושים? ביום טוב אסור. מה קורה בחול המועד? אם מותר? אז כתוב במשנה ברורה, בסימטוף, קוף למד גיבל סבקות נחוף, שאם הם מצערים עשה אודום, מותר להרוג בחול המועד, תאין לך צריך אודום גודל מזה. גם שיבריך אתם, יגרש אותם, אבל הם לא מושמעת והם יחזרו אליו, ולכן זה נחשב צריך המועד ממילא מותר. שאלו שאלה מעניין מאוד, אם מותר להדליק תנור במאפייה בחול המועד כדי שיוכל להפריס מיד אחרי יום טוב האחרון. צערי זה לוקח זמן, לוקח זמן עד שהתנורים הגדולים מתחממים. אם הוא רק לוקח, לפעמים יכול לקחת כמה שעות או חצי יום, אם הוא רק ידליק את זה לאחרי יום טף, אז לא, הם לא יכולים להתחיל להפות רק הרבה זמן. אז התשובה הוא, אם באמת שיש בזה דוב אהבות, שעל ידי זה הוא, הוא יכול להספיק מיד להפות לצורך הרבים, או בפרט למושל, בפסח זה יותר מצוי, שפסח חל ברביעי חמישי, והוא צריך להפות הרבה חלות לפני שבס, מוצא לעשות כן, למה זה מלכס הדית, בכל המויד, לצורך אח המויד, שדורך עוד עובר עובות, זה מותר לו לעשות. האם מותר לנסוע במונית? מה השאלה? הרי המונית הוא עושה ביזנס, הוא עושה ביזנס. מותר לו לעשות ביזנס, מותר לי לנסוע איתו. התשובה הוא, הרי הכלל הרי כתוב בשולחן ערוך, בסימטוף קוף ממבייס, אפילו מלוכס המוטורויס, מה שמותר רק לעשות בעצמוי, לצורך עצמוי, אוי לאחר בחינום. לעשות סתם מלוכס, לצורך אחר, לעשות ביזנס, אסור לעבוד בחול המועד. אז מה קורה? אומר ואומר משתבור למה, תקבול לסרה, זה כאוב דוד החול. כן? התשובה הוא, שנסלמוש לסייבום, אומר רב שלמה זלמן, אוי הבחס לצהר, הרי א', הרי לצורך המועד לי מותר לעשות לנסוע ואין לי אותו, והשני לא חייב לעשות לי בחינם, וזה היות שבשבילי זה, בשבילי זה לצורך המועד, ומילא אם זה היה לעצמי הייתי מותר לעשות את זה, ומילא מישהו אחר לא חייב לעבוד בשבילי, ומילא יכול לעשות כסף לנסוע בזה בחול המועד. ובשלם מזלמן אויבך הוסיף שבנסיעה למושל במונית יש כאן היצועס דלק, אז על היצועס דלק ודאי מותר לי, לזה זה לא רווח, זה מותר לי, זה משום הפסד שלו, אז מה שאני מוסיף לו זה כבר הבלוע, סבור מעניין מאוד, זה כבר לחשב הבלוע, ומילא זה מותר לעשות ביונט, בחול המועד. אותו דבר להיות בייביסיטר. מה זה להיות בייביסיטר בחול המועד? גם כן זה בעיה. למה אחד בייביסיטר בשביל השני, אז זה שעושה זה, זה סתם
עובדים, עובדת בחול המועד. אז התחילה העדיף, אומר בשלם זלמן לאויבך, שעשו בבלויה, שיהיה בייביסיטר גם בחול המועד, או שמר תף, גם בחול המועד וגם לפני יום טוב ואחרי יום טוב, אז במילה משלמים בבלויה, לא משום החול המועד לבד, במילה זה מותר לעשות. מה קורה? נקרא הנעליים שלו, נעליים שנקראו בחול המועד. אם יש צורך בחול המועד, אז מייס הג'ט ודאי אפשר, למשל להדביק את האור לנעל או להוציא מסמר, זה ודאי. אבל אם זה נקרא לגמרי, ואם הוא לא יתקן אותו, אז עד רב זה יהיה יותר, אז זה טוב העובות, עדיף לקנות. עדיף לקנות נעליים אם יכול, ואם אין לו ברירה, אז מותר לתקן אותם. טיפול רפואי בחול המועד. כל רפואה מותר בחול המועד. אפילו זה מלוך הגמור על הצורך רפואה, אפילו חוילש אין בי סקונה, כמבוע בשולחן אורך, סימטוף קופלמד בייס, סיב בייס ובמשלבור שם. וכל זה כשיש צער הגוף. אבל אם זה סתם הוא לא מרגיש טוב, אז עדיף לא לעשות מלוך הגמורה, אבל ודאי לקחת תרופות, זה ודאי מותר לעשות בחול המועד, אם יש לו צורך לזה. להסתפה בחול המועד, הגם זה צורך החג, להסתפה זה צורך החג, אבל אז לאחר צורך החג אמרנו, איפה מותר? פה גם כן, מבוא בגמורה של איקונס, מנובל במועד, היה גזירה מיוחדת, שאם מותר להסתפה בחול המועד, אז הוא לא יעשה את זה בערב יום טוב, אז זה תקונה מיוחדת, לא להסתפר בחול המועד, ואפילו הוא אישית לא הספיק לו, אבל פי כן עשו לו, רק יש איפנים מיוחדים שחזל התירו, בן אדם שיצא מבית הסוהר או משהו, אבל סתם, מה סתם עשו? ואם עשו אפילו על ידי גוי, גם כן עשו, על ידי גוי גם כן עשו, לעשות חלקה בחול המועד, רבינו חיים קניבסקי, לא, אומר לא לעשות, אפשר לעשות לפני כן, או אחר כך, זה לא צריכים להיות דווקא יום הולדת שלו. טיפולי שיניים, אם אין לו כאבים, ואין חשש נזק אם הוא יחכה, עדיף לחכות עד אחרי המועד, כמבוע בתשובה סגרס מוישה, חילי ג' תשובה עין א', וגם מובא בשם משלם זלמן אויבך, לכתחילה לא לעשות בחול המועד, אם לא מוכרח לעשות את זה. לקטוף ערבות בחול המועד לצורך הלולף, או, זה חול המועד סוכס, מה קורה? היות שזה מלאכת קויצה, לצורך המועד, ממילא מותר, אבל רק מה שהוא צריך, כמבוא במשלבורה, סימן טוב קובלמל ג' סבקות י' א', שמותר לכתוב לצורך המועד, כן? ובפרט שיש הידור לקחת הרוב החדש כל יום, כמבוא ברמו סימן טוב ריש נון ד', ודאי, יש עניין, וכמו כן, להשקוט, יש כאלו שבחלמוי צוקס הם משקים את הרובס כדי שמוכן, הרובס יש הרבה מים, כדי שמוכן טוב לא שנה רבה גם כן, אז זה השקוע לצורך המועד, גם זה מותר. שאלו את הגון רבליה שזה צר, שיש מועלים שנוהגים לאח המילה, הם קוברים את האור, אור לבתוך אדומו. אז עושים פה מלוכה באדומה. אמר הגון רבי אלישיב, זה לא צריך המועד. זה דבר שלא צריך המועד. זה אפשר לחכות עד אחרי המועד, ואז יקבור אותו, המילה עדיף
לחכות ולא לעשות את זה. להעביר חפצים. כתוב בשולחן אורך, בסמטוב קוף למד ה', שלהעביר חפצים מחוצה לחוצה, שאם זה לא צריך המועד, יש גם כן איסה, אומר המשתבור משום תירחה. תירחה שלא יצריך המועד, לפי זה מאוד נוגע, שבכל המועד סוכס, יש בחורים הולכים לשמחת תורה לישיבה, הם רוצים לסחוב כבר דברים לצורך הזמן הבא, לצורך זמן של חורף. או נוסעים לישיבה, וישיבה עושים שמחת בייס השאיבו. אז השאלה הוא, אם מותר לסחוב דברים? התשובה לא. זה גם כן סוחפים דברים שלא לצורך המועד, זה לא לכתחילה. אומלום, יש עצה. אם הוא לוקח מזוודה, או בתוך המזוודה יש דבורים, הוא לוקח גם דבורים לצורך המועד, אם כן, זה כאין ריבי בשיעורים. כמו שביום טוב כתוב בשולחן אורך, שבן אדם מותר לגמור בביצה, ממלא אישו כדירו, בוסו, אף על פי שאין צריך אלא חתיך אחס, שבריבי בשיעורים בפול אחד, כן מותר, אז פה גם כן, אם אותו מזוודה יש גם כן דברים שצריכים לצורך המועד, אז מותר גם כן לשים דברים שלא לצורך המועד. זה גם נוגע לפעמים שביום טף יש אברכים הולכים להורים או לשווה ליום טף, וכל המועד חוזרים הביתה. הבגדים שהשתמשו נגיד ביום טף ראשון, כבר לא צריכים את זה, אפילו של עצמם או של ילדים, עד אחרי הכביסה של יום טוב ראשון, הם לא מחפשים בחול המועד, לא צריכים את זה רק אחרי יום טוב אחרי. הם מותר לקחת את זה הביתה, עכשיו סוחבים את זה, עושים בלכס היצור, בלכס היצור. הם מותר לעשות את זה לצורך, שזה שלא לצורך המועד, התשובה הוא אותו עיצה. מה העיצה? העיצה הוא שישים את זה בתוך המזוודה, במשל הדברים שכן צריכים לצורך המועד, אז בחי גוונה, אז זה רק ריבי בשיעורים, כמו ביום טף, ריבי בשיעורים מותר, אז גם כן, בחל המועד גם כן, ריבי בשיעורים מותר. יש כאלו שלפני שיוצאים ברחוב, פותקים את הכיס, למה? מלוך השלוי לצורך, בלכס לצורך שלוי לצורך. יש אחרונים אומרים שדבר שאין בשום תירחה בכלל, אז זה לא נכנס במלכס חלמוית, כמו אם מולך בכיס, אלא אין שום פעולה. ויש אומרים לא, סוף כל סוף זה מלוך, יש נידון בזה. אבל רואים מפה איך שצריכים כל כך להיזהר על כל דבר לדעת, לפני שאני עושה את זה. יש בזה צורך המועד, או אין בזה צורך המועד? אם לא, אז לא, למושל. אני רוצה עכשיו לצלצל למישהו בטלפון, אני צריך, שבוע הבא אני צריך משהו. האם בכל המועד מותר לי בדבר לצלצל אליו, אני יכול לעשות את שבוע הבא. מה התשובה? אומנום זה מי סהדיץ, אומנום זה מי סהדיץ. אבל מה? אבל זה שלא לצורך המועד. זה טלפון ממש מלוכה, מלוכה גמור שלא לצורך המועד. אז זה לכתחילה, אסור לעשות. נחשבן, מי חושב על זה? כל פעולה, זה היסוד של חול המועד. כל פעולה שאני עושה אותו, אצלי לחשבן, לצלם. יש נידון, זה גם, זה גלש של כסידה. מה אני מצלם בחול המועד? זה דוע שמורן החזני שהיה מקפיד לצלם בחול המועד. אומרים שאז זה היה א', זה היה בכסיבה, היה כסיבה, זה היה עם פילם, שבאמת מלכס כסיבה, היום שזה הכל דיגיטלי, דיגיטלי, אז אולי זה תקל, וגם היום זה מייס ההדיאט, כל ילד קטן יש לו את זה, אז אם יש בזה צורך המועד, אם זה מצב משפחתי שאין לי אחר כך, אז אולי זה גם נחשב טוב העובד צריך המועד, אולי גם אפשר לעשות את זה. אבל כל פעם צריכים לדון
יש בזה היתר של חל המועד, או אין בזה היתר של חל המועד. או אפילו עוד יותר. היה שאלה, אחד רוצה לזכור רכב. נו, לזכור רכב חל המועד, אז אין מותר, צריך המועד. צריכים לחתום, כשמוצאים את הרכב, צריכים לחתום. אז השאלה הוא, אפשר לחתום בכסף, היום אפשר רק לעשות עם האצבע, חתימה על אצבע, שמים את האצבע וזה מספיק. האם עדיף לעשות, כן, חסימה על אצבע, זה פחות מלוכה. לכתוב זה ממש מלכס כסיבה, זה פחות מלוכה, זה עדיף לעשות חתימה על אצבע, כדי, זה מי זה היג'ץ, ויש כאלה נזרים, רואים מפה כל פעם לחשוב למעט מלוכם חל המועד. בחל המועד זה הזמן שזה מאוד רוגע, שהחנויות, חנויות יש סקורות. אני זוכר שבעל שבט הלוי היה נגד שכל החנויות של משחקים. הוא אומר, למה שיהיה פתוח בחל המועד? אמנם אני אישית, אולי אני צריך את זה, אבל המויכה זה ביזנס בשבילו. שאלו את בעל שבט הלוי, אפיקוימון, מבטיחים את אפיקוימון מתנה לילד, אז צריכים חול המועד. אמר בעל שבט הלוי, אז בדרושה הוא אמר, אפיקוימון, אם הוא קונה אותו לאחה, אחה פסח, הוא לא אוי ובעל תאחה. הוא יכול גם אז, הוא עדיף, ואז לפני 30 שנה, היו הולכים פה מחנות לחנות, והיום ברוך השם בבני ברק, וגם הרבה משם מקומים את זה, כמעט כל החנויות סגורות בחול המועד, חוץ מחנויות של אוכל, שמחלף יש משהו אחר, אבל כל מי שמוסיף, והכלל הוא, כל אחד, מה, אם הוא סגור, יש, אחד אמר לי, הוא יש לו חנות של משחקים, אז כולם היו פתוחים, אחד סגר, ובזכותו, כולם סגרו. זה מגלגל צחוס על ידי זכאי. ונזכה לירויס לאליס לירושלים הבנויו בשמחס אוילום ושום לעבודכו בגירו כמי אוילום ושונם כמי ניויס ברחמים גדולים אומן.